אוקיי, אז למה לא הלכתי למטה נייטס? כי לא חיממתי אותו. לא יודע, גם המאצ'אפ הזה של מטה נייט לא טוב. אוקיי, אז עכשיו אנחנו... מה? אוקיי, אז עכשיו אנחנו פה עם יובר נגד איץ' ניסן, וגם נגד יובר, אני כל כך רואה את המשחק הזה, הופך להיות הייפ מדהים. יהיה כל כך מדהים. אני מת לראות אותם, עושים זון אחד לשני. יהיה כיף. טוב, אבל... אני חושב שמגאמן מנצח את המאצ'אפ הזה, אני לא בטוח, אבל... כאילו, למגאמן יש ממש דברים ממש ממש טובים להתמודד עם כל השיט של... ש... איך קוראים לו? רובין יכול לזרוק עליו. יש לו את הלימונים, כזה, יכול... אני חושב שאתה עושה אבל די גדול לכל מה שהוא יכול לעשות. כאילו... תכלס, מה... כאילו, אני חושב שמה שופר את המאצ'אפ הזה לממש ממש לא טוב לרובין זה מטל בלייד באמת. מהלך מדהים. כפי שאתם רואים, הידע שלי... כפי שאתם רואים, הידע שלי במגאמן וברובין שואף לאפס, אז הם יצטרכו לסבול אותי מדבר שטויות. בהצלחה. ריב קייג' על... די, תן לי. תן לי את זה. בסדר. אוקיי, מוכנים לטאון סיטי. מעניין, מעניין, סטייג' גדול. במיוחד לשני דונרים. יהיה כיף. בוא נראה זה יהיה. רגע, נשנה פה לבסטו. פייב. תודה רבה. בוא נראה זה ילך. זה אחלה ליף, אחלה ליף שילד. ליף שילד זה כזה מהלך טוב ללחוז אותו בתור מגאמן. במיוחד עם ה... בוא נראה מה... אוקיי. נעים אחלה פרשר של איש ניסן. יש לו ליד קטן פה, אבל עכשיו... או! כאילו אני משיג את הקומבוט עם הלפן סורד. חרב... אחת החזקות במשחק, אפילו... אני חושב שהחרב השנייה הכי חזקה במשחק... כאילו, עם הפריים דאטה שלה, אחרי אולי הטיפרים של מר, אבל לא יודע, כאילו... לכל חרב יש חסרונות, והחסרון שלה זה... ברגע שאתה משתמש בזה יותר מדי זה נעלם, וזה הולכת להיות מאוד מאוד בעיה ליובר, כשיש לו את הלזן סורד, אני מניח שהוא ירצה לעשות אפרוץ' די טוב, כי חזק לאללה, וכשאין לו אני מניח שהוא יצטרך לעשות זון, ואיש ניסן יצטרך לעשות בדיוק ההפך, לעשות לו אפרוץ' חזק. בזמן שיש לו את הברון סורד החלשה ולנסות להרחיק אותו בזמן שיש לו את הלזן סורד שלו. אוקיי, אחלה. עוד לא הורג אבל. היה יכול לעשות פה, נראה לי פאניש יותר גדול ואו, אחלה פר של יובר לוקח לסטופ ראשון. סטופ ראשון בסט. בוא נראה מה יהיה פה. או. אחלה קריאה של איש ניסן עם ה... הפר העצום הזה, עם האפס מה שהעצום הזה, סליחה. את הכל ו... ניסן, כרגע... זה קצת זונינג. רואים שכרגע לרובין של יובר יש את כל הריזורסס שבעולם, וריזורסס יענו... בקשפים שלו ובמהלכים שלו, שכולם טעונים לרמה המפיאלית, וננסה קצת להרחיק אותו ממנו, עד שכל הדברים האלה קצת יתבלבלו, ו... בוא נראה, אחלה שימוש של ליף שלי, של איץ' ניסן. או, אפלש, או, אבל עוד פעם, יובר מסתפק בגרבי, היה יכול ללכת שם דברים יותר חזקים לאפסמש שלו. מגאמן יש כל כך הרבה אנדלה, הנה, בדיוק דיברתי על זה, והאפסמש של יובר לוקח את הסטוק השני. סטוק אחד, אחלה אפסמש של שילד. נראה עכשיו, האדוונטג' שלי, אוקיי. עכשיו אדוונטייג' של איש ניסן, היא ינסה לשמור את רובין בפינה ובכל זמן, אבל הוא אחלה קומבו של ניוטרל בי. אין לי מושג, אני לא יודע אם יש לה שמות האלה, אם יש לכל מהלך כזה, עם כל טעינה שם שונה, אבל אני מניח שלא.
אני אומר, אוקיי, אחלה גדע, אוקיי, עכשיו, אוקיי, עכשיו איש ניסן חזר לדאנג'ן סטייט, אני חושב את זה, אני מנסה לתפוס אותו עם האף סמאש, אבל לא הצליח, עכשיו, הכל יכול להתפוס, למרות שרויובר, סליחה, כרגע בהובלה, הסקיל אופשן של מגאמן תמיד היו ממש טובים, אוקיי, אחלה ליף שילד, קרן ניוטרל, אוקיי, בוא נראה, אחלה, וואו, אוקיי, עכשיו בוא נראה את הג'אגלינג של יובר, ליובר היה, עד עכשיו יש לו אחלה ג'אגלינג, כמעט זה, הנר הזה ייקח את גיים 1, 1-0 ליובר. עד 0 ליובר, בוא נראה מה... מי, איך, למה? מה אני ענר שליחויות שלך על מוגו? אוקיי, בוא נראה, לא ראיתי לאן הם הלכו, אבל לא, בוא נראה מגה מרובין אותן דמויות. אוקיי, בוא נראה, הם הולכים לבטלפילד דווקא, זה המעניינת, אני חושב שזה יעזור יותר ל... אני באמת לא בטוח, כי לרובין יש את הפר קומבוז שיכולים לקבל בוף מהפלטפורמות, אבל מצד שני גם מצד שני גם למגאמן יש את כל הקומבוים המעניינים שלו, וגם השלושה פלטפורמים האלה ייתנו לו יותר בקלות למחוז קצת, שזה דבר חשוב מאוד, ראינו אותו במשחק הקודם מקבל הרבה מאוד ג'אגלים, ואני חושב שהטרייפלט זה בשביל זה, בשביל לעזור לו שנייה, לעזור לו קצת בשביל לרדת, במיוחד עם החרב העצומה של הלד... של רובין, במיוחד הלדן סורד. אוקיי, בוא נראה עכשיו, טוב, בצד אמרתי, אחלה באקר של יובר, קצת אותו עם הוויף פאנש לאף סמאש. רגע, ליובר נגמר הפיקי פייר שלו, נגמר הארק פייר. אוקיי, חזר לו בחזרה, בוא נראה עכשיו, המטרה של יובר כרגע זה להעצים את הליג שלו כמה שיותר, כי עכשיו בקיל פרסן כל דבר בערך יערוג, במיוחד עם מגה מן, דמות שלא, בדרך כלל לא מתקשה להרוג, במיוחד ליד הלג'. רגע, זה היה כאילו שני השחקנים מנסים כאלה, איזה קומבו יפה של יובר, בוא נראה, שומר עליו באוויר הרבה מאוד זמן. אוקיי, אבל הנה הוא נוחת, אבל הנה איש ניסן נוחת עם הליף שילד, אחלה באקר אוטו שילד. בוא נראה, ינסה, ינסה לפרסן עם דאונר, לא יצליח. עוד פעם, הוא עושה יותר מדי את האף סמאשים האלה בלג' ליובר, זה עבד לו פעם אחת, אבל יובר עשה את האדאפ, הוא מציע לעשות להגיב לזה כל פעם מחדש. יובר כרגע בהובלה ממש ממש טובה כרגע, לוקח את הסטוק השני כרגע, שני סטוקים לאחד כרגע מצד יובר, אוקיי, לא משנה, האף סמאש עבד, טעות שלי, זה ריץ' ניסן שהפקתי ביכולות האדירות שלך. אוקיי, נראה עכשיו, אוקיי, עכשיו יובר להתפוס את ה... אחלה נר אוטו שילד, זה התפוס אותו, אחלה אף סמאש, אבל אני חושב שזה היה די-איי, לא משהו, וזה ייקח את המשחק השני 2-0 ליובר. מעניין מה יהיה. כן, בסוף פייב, אל תגיד, בואו נראה. בסדר,
אוקיי, אנחנו הולכים לפוקימון סטדיום 2. אתה מעניינת? בוא נראה. איי! בי איי! נגד רובין, אוקיי, מעניין. קרב של פייר אמבלם. בוא נראה. מעניין האיי כזה. שנייה, אני אחליף את האייקון פה. היי. הוא לקח את הזה, אבל בסדר. בוא נסתכל שנייה על ה... או, אחלה. אחלה דנג' מיובר. טקשיס מעולה מתידו. 60%, או, 77% מיובר. קבלתי יתרון, אבל עכשיו הלבנטור שלו עומדת להישבר. להישבר, אין לי מושג. שימוש אחרון, והנה הלבנטור. דרכה זה הזמן שלי שכאן להתכנס קדימה. עם הנר של איי. אחלה נר שבעולם. אבל אוקיי, לא מצליח לנצל את המתכנות, וכרגע דובר במצב מאוד מאוד טוב, יש לו את הלבנסורט שלו בחזרה. הוא שולט כרגע על המגרש בצורה מאוד מאוד יפה, ו אחלה נר, אני ותופס אותו עם הסיידביט. איזה יופי, יובר פה בהובלה ממש ממש טובה, רק 50%, רק 56%, אבל אוקיי, כמעט. האבי עוד אותי על זה, אבל עכשיו אחלה ג'אב של אייק. בוא נראה מה, אבי אוטו שילד. יובר כרגע, זה כרגע צריך לכמה שפחות דמג' לקבל, כמה שיותר. אבל עכשיו הקומבו הזה של נר, של פר לפר, כל כך חזק עם הלבן סול. בוא נראה סן כמה סול. פגע בקצה של האפר. בוא נראה עכשיו את יובר חוזר סטייג' ונסה לתת, לא יודע למה הוא לא גרם לזה לקרוץ, קצת מוזר לי, אבל בוא נראה. ליובר טעון על ניוטרל בי. אחלה בקר, איזה יופי. הוא ניסה לתת לו פה איזה, ניסה לתת פה איזה פיש קטן, ניסה לתת לו פה איזה צ'יז, להתחיל את שניהם עם ה... להתחיל את שניהם עם... חיים עם סטוק אחרון וחיים בלי, אבל זה לא עבד לו ממש. עכשיו איש ניסן בסרון ממש ממש גדול. יובר כרגע, יש לו את הלבנסורד בידיים שלו. אוקיי, עכשיו איש ניסן עם האדוונטג'. טוב, כרגע ועוד מאוד לטובתו של יובר. חיים שעכשיו לא כל כך, עכשיו אחלה ניוטרל בי ורול, וזה אותו מנסה לעשות הרבה פעמים שלא מצליח, אבל עכשיו איש ניסן מנסה לפגוע, כמעט פוגע בו. דאון הראו אותו שילד, נראה מאוד מאוד גדול שלו, זה היה ממש ממש שלו, הוא היה יכול להגיע ליתרון של... יכול להיות שזה היה יכול להיות אפילו המשחק האחרון, אבל בואו נראה, אחלה באקר, שולח אותו אחורה, בואו נראה, נעשה עם זו אפשרות, אבל עכשיו איש ניסן, עולה ליתרון. איזה יופי. יד אחר כך, איש ניסן מאבד את הסטוק שלו. אוקיי. המשחק נראה די איבן כרגע. אחלה זידרופים של יובר, שומרת על אדנסורד ברגע שלה. ועכשיו יש לו יובר ליד מאוד מאוד יפה, בדיוק חזר לו גם על אדנסורד. בואו נראה איך, האם, זה לא איך, זה האם איש ניסן יוכל להחזיר את זה בחזרה. מעניין, אף סמאש, מעניין גם. בואו נראה עכשיו יובר. אחלה פייר, אבל וזהו, איי. יובר לקח את זה 3-0. איזה יופי. יאללה, בוא נעשה פה סטופ סט. ועכשיו אני אלך, בהצלחה לכם. עכשיו אני אצלח את זה.